מה שווה את האח שלי יהודי ומה שווה את אחותי היהודייה? הצדיקים והנפלאים, הטובים והנאהבים, תגידו לי את זה, מה שווה, מה אתה שווה, מה אני שווה, מה אנחנו שווים ללא האמונה? הנה בבקשה, בורא עולם רצה להראות לנו, הבוטחים על רוב חילם, על חילם וברוב עושרה מתהללו. כך אומר דוד המלך. נו, אנשים היו עשירים, היה להם הופעות כל לילה, אין כמות השם, אין כמות הופיע, אין הופעה, יש הופיע. איפה הופעה? אין לו כסף עכשיו. אף אחד לא קורא לו, מי יקרא לו? יש קורונה, קורא לו, קורונה. מי יקרא לך? פתאום אין לו כסף? הוא היה רגיל למטעמים ומנעמים, פתאום הכל הצטמצם. ברון אמירה לך, הלו, יש כאן בעל הבית, המפתחות אצלי. סגרתי את העולם, זרקתי את המפתחות לים. עכשיו בוא נראה אותך. אני השם אלוקיכם. אני היחידי, זה אני. מי אתה? מי את? מה אנחנו שווים בלי האמונה? מה אתה שווה בלי החסד והעזרה של מי שאמר והיה העולם? לולי השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל, לולי השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם הזה חיים בלעונו. אם לא שמירתו של הבורא, היינו מתים מזמן מהאויבים שסביבנו. אתם יודעים כמה וירוסים וכמה חיידקים מסתובבים באוויר, כל יום שאתה הולך ברחוב במשך השנים בלי קורונה, השם שומר עליך, השם שומר לך, השם צריכה ליד מיניך. נראה לך שזה פשוט, נראה לך שזה פשוט שהלכת לעבודה וחזרת הביתה שלמה? כמה צרות ודברים נוראים יש בדרך, אם זה תאונות דרכים, ואם זה נפילה ממדרכה פשוטה, קצת משפת המדרכה. אם תקום אנשים אני מכיר, שנהיו נכים מנפילה של כזה גובה קטן, שהוא חושב שצריך ליפול מקומה עשירית. יש כאלה נפלו מקומה עשירית, לא קרה להם, כלום שכאלה נפלו ממדרכה, ונהיו נכים מרוסקים לכל החיים שלהם. מה יש בזה כללי? מה יש בזה הבנות? מה יש משהו חותך בדברים האלה?